היי, אני נלי יואבי, מטפלת פרטנית זוגית ומשפחתית מוסמכת, מפתחת שיטת אינדיגו תרפי. רציתי לשאול אתכם, שמעתם פעם ילד ששכח את שם אבא שלו? פשוט, הוא לא זוכר איך קוראים לאבא. ראיתם פעם ילד שבמשך מספר מפגשים מתעקש שהוא לא יודע איך קוראים לאבא שלו? וזה לא באמת שהוא לא יודע. פשוט נורא כועס עליו. ממש כועס. ובגלל זה הוא גם מתנהג באופן כזה שמביע את התסכול שלו, את הכאב שלו. מה ילד כזה צריך? מה הוא מבקש? לדבר על הכאב שלו? ממש לא. מספיק כואב לו. הוא סובל גם ככה. אין צורך לדוש בכאב הזה. מנגד, יש צורך לתת לילד הזה איזשהו רגע של נחת. איזושהי תחושה שיש משהו טוב. ולכן, במצב הזה חיפשנו מה הילד הזה אוהב לעשות, במה הוא טוב. מה יכול להסיט את תשומת ליבו מהכעס הזה ולתעל את הכעס הזה לטובת יצירה ועשייה. הילד הזה משחק כדורגל ומאוד מאוד מצליח בדבר הזה. הקמנו איתו קבוצה שבה הוא הדריך את החברים שלו במשחק כדור. זה היה רגע של נחת. לחלוטין ראינו איך הכעס שלו הולך ופוחת. מבחינתי השגנו את המטרה. להשתמע, נלי יואבי.